שלום חברים, שמי סווטה, מסווטה דיין סופ. היום אספר לכם איך אפשר לעשות דבר כזה, סבון בצורת אבטיח. בצורת אבטיח, בייצור אבטיח, יש פה קליפה, יש פה חלק לבן שמאחורי קליפה, יש פה טיפות, שזה למעשה הגרעינים של האבטיח. יש פה שילוב של טכניקות, ותראו בסרטון איך אפשר לקבל דבר כזה. אז בואו נתחיל. אני מתחילה מזה שמכינה את הכלי שאיתו אעשה גרעינים של הסבון. עכשיו פה בצד אני שמה לכם את המתכון של הסבון, בינתיים אתם יכולים להתעניין. אני חותכת את הפיפטה, מלבישה אותה על פייה של בקבוק הלחיץ ומהדקת אותה עם טייפ כזה של בנאים. שקית ניילון אני מכניסה לתוך בקבוק, אחר כך אני אמלא אותה בסבון. עכשיו אני שוקלת את הפאזה הימית של הסבון, 330 גרם סך הכל. אני משלבת חלטת קלנדולה וחלב אורז. עכשיו אני שוקלת סודה קאוסטית 145 גרם. אני מוסיפה את הסודה קאוסטית בכמויות קטנות לתוך הקרח של נוזלים הקפואים ומערבבת טוב טוב כל פעם. מתחילים משקלת שמנים קשים, חימת שיאה ושמן קוקוס. ממיסה אותם במיקרוגל. לתוך השמנים הקשים המומסים אני מתחילה למדוד את השמנים הנוזליים, זה אחר זה. אני מוסיפה את החימר הקאולין וקורנפלור לתוך השמנים, מערבבת אותם עם הבלנדר עד שאין גושים. דרך מסננת אני מכניסה את הסודה לתוך השמנים בשביל למנוע הגעה של חתיכות קטנות לתוך הסבון. מערבבת עם הבלנדר ממש קצת, בודקת אם האמולסיה היא יציבה, לא רואים נקודות של שמן. אלו המיקות שאני אשתמש בהם. אני מחלקת את הסבון למספר כלים בשביל לצבוע אותם בנפרד. החלק הראשון של גרעינים אני צובעת עם פחם פעיל. חלק שני עם מיקה כהה יותר. אני רוצה לבדוק תמצית ריח מנגו חדשה בסבון הזה. חלק אחר של סבון אני צובעת במיקה בהירה יותר ירוקה, ועכשיו אני מוזגת אותם בסגנון טייגר. מה זה אומר? זה אומר ששופכים באמצע אחד אחרי שני את הסבון ופשוט נותנים לו להתפזר ככה על פני כובד של עצמו. אני מכינה את החלק הלבן של הסבון, מערבבת ושוקלת את התמצית ריח. כאן אני מרימה את הסבון על הצדדים בשביל ליצור את הטקסטורה של חתיכת האבטיח, מחליקה, ושופכת את החלק הלבן. קצת מסובבת לצדדים את התבנית בשביל שהלבן יעלה קצת לצדדים. לשאר הסבון אני מוסיפה מיקה אדומה, מערבבת יחד עם לבן שנשאר לי קצת בכלי, בשביל שהאדום יהיה טיפה יותר עדין כזה פסטל. מוסיפה כמובן תמצית ריח ומוזגת שכבה של שליש בערך מהכמות של הסבון האדום. מכניסה לתוך החלק האדום את החלק של פיפטה, לוחצת על הבקבוק. כמה שלאט יותר אני מעבירה את הכלי, ככה טיפות יהיו גדולות יותר. אני ממשיכה עם האדום, מוזגת עוד שליש בערך, וממשיכה עוד שכבה של גרעינים. כבר במקומות אחרים אני מעבירה את הפיפטה.
מוזגת את הסבון האדום, בעצם מסיימת את כל הסבון. כמה טפיחות קלות בשביל להוציא את בועות האוויר. עכשיו אני מסדרת את החלק העליון של הסבון, עושה ממנו עיצוב כזה פשוט. ומפזרת קצת פרק. יצא די נחמד, אני אוהבת. אני מכניסה את הסבון לתנור שחומם ל-75 מעלות עד שהסבון מתקרר. כעבור 24 שעות היה די קל להוציא את הסבון מהתבנית, הוא היה ממש קשה, ואחרי כזה היה חילוץ ממש קל. בחיתוך הרגשתי שהסבון ממש קשה וזה נעים כשהסבון הוא לא נמרח. קצת הופתעתי לראות את הסבון בחיתוך, תכננתי שגרעינים יהיו יותר כמו טיפות. פעם הבאה אני אעשה את הסבון של גרעינים, סבון אחרון, הוא היה די קשה, ואני גם אעשה כמות יותר קטנה של סבון של גרעינים, כי נשאר לי הרבה סבון שחור שלא השתמשתי בו. אני אשאיר יותר לחלק האדום. עכשיו אני מנקה את הפינות של הסבון, ותכף אני אחתים אותו. ההחתמה הראשונה עשיתי בלי ניילון, והסבון היה קשה מדי וקצת נשבר על החותמת, לכן ניסיתי דרך ניילון נצמד וזה יצא מושלם. ברור וממש יפה. וככה חזרתי חלק אחרי חלק 12 פעמים. בסוף התקבל סבון ממש יפה, מהריח נפלא, הוא יהיה מוכן לשימוש בעוד חודש בערך. תודה רבה על הצפייה, ביי בינתיים.